שלום, חנורון אופק, מנכ"ל חברת נטורל סין. היום אני רוצה לדבר איתכם על רמות סוכר גבוהות בבוקר, אחרי שנת לילה, מה הסיבות ואיך אפשר לטפל בזה. אז רמות סוכר בבוקר הן צריכות להיות בין 70 ל-100, ואם הן מעל 100, כמו 120, 130 או יותר, אז ייתכן שאתם סובלים מתופעה שנקראת תסמונת השחר. תסמונת השחר זו תופעה טבעית שבה הגוף מפרק מאגרים של גליקוגן האגורים בכבד. גליקוגן זה בעצם סוכר, וככה הגוף מכין את עצמו לקראת היקיצה, לקראת יום חדש. אבל לפעמים הגוף מתקשה להכניס את רמות הסוכר הגבוהות שבדם לתוך תאי הגוף. לכן מה שצריך לעשות זה לטפל לפני השינה בארוחת הערב, להרחיק אותה כמה שעות טובות לפני השינה, לפחות 3 ואפילו 4 שעות לפני השינה, להשתדל להימנע מפחמימות בארוחת הערב, ולהגיע כמה שיותר לשנת הלילה עם רמות סוכר נמוכות מ-100. אפשר גם להיעזר בקונטרול של נטורל סין, לקחת 2 או 3 קפסולות לפני השינה, וזה יכול גם כן לעזור לקום עם רמות סוכר תקינות יותר. ישנו מצב אחר שדומה לתסמונת השחר, שנקרא אפקט סומוג'י. אפקט סומוג'י, התוצאה שלו היא דומה, אבל הוא מתחיל שונה. הוא מתחיל בזה שרמות הסוכר באמצע הלילה הן נמוכות מדי, מצב של היפוגליקמיה. רמות הסוכר באמצע הלילה יכולות לרדת אל מתחת ל-70 או לפנות בוקר, ואז הגוף רוצה לפצות על המצב הזה, והוא מתחיל לשחרר מאגרים של גליקוגן, של סוכר, בכמות גדולה מדי לדם. מה שאנחנו רוצים לעשות בכזה מצב זה להימנע מהיפוגליקמיה. ומה שאנחנו רוצים בעצם לעשות כדי להימנע מהיפוגליקמיה, זה דווקא לקרב את ארוחת הערב סמוך יותר לשינה יחסית, וכן לאכול פחמימה בארוחת הערב. כך נגיע עם סוכר מאוזן יותר לאמצע הלילה ולפנות בוקר, הגוף לא ייכנס להיפוגליקמיה, ולא יצטרך לפצות על המצב הזה בשחרור גדול מדי של גליקוגן. מי שמכם לוקח תרופות או מזריק אינסולין, הוא צריך גם במצב כזה לצמצם את כמות ההזרקות או התרופות שהוא לוקח, להוריד מעט את המינון, כדי להימנע מהיפוגליקמיה ומפירוק גדול מדי של גליקוגן. ככה מאזנים את רמות הסוכר הגבוהות בבוקר. עד כאן להיום, תודה ולהתראות.